טוב, טסתי עד לסין בשביל לברר את הנושא של המלחמה בין ארצות הברית לסין, ובעיקר גם בנוגע למה שלנו יותר מעניין, וואוי, בישראל ובכלל. לא הצלחתי לפענח, סתם. אני פה בסין ואני מנצל את ההזדמנות בשביל לנסות טיפה להסביר מה אני חושב בנושא הזה, כי ראיתי המון פוסטים זוהמים ברשת ותגובות אצלנו באתר שקצת הצחיקו אותי. יש מלחמת סחר בין סין לארצות הברית, מי שלא יודע. זה אומר שהם שם עכשיו הולכים מכות מי יותר חזק, ובסופו של דבר הכל מתחיל ונגמר בכסף. זה נכון שיש שם גם כל נושא של הריגול בין שתי המעצמות ועוד הרבה דברים, אבל בעיקר כסף. סין מייצאת המון סחורה לארצות הברית, סדר גודל של 540 מיליארד בשנת 2018, בעוד שארצות הברית מייצאת לסין 120 מיליארד בלבד. זאת אומרת שאם עכשיו ארצות הברית אומרת מפסיקים לקנות מסין לחלוטין, שוברים את הכלים, לסין יש הרבה מה להפסיד, אבל גם ארצות הברית בבעיה, למה מי ייצר לה פתאום את כל הדברים? המון מיוצר שם. כל מדינה רוצה שהכסף יישאר אצלה, שמקומות העבודה יישארו אצלה, אבל המון עבר לסין, כמו שכולם יודעים, גם אצלנו. סין נהייתה המפעל של המדינה, של העולם, סליחה. עכשיו, איפה זה נוגע לוואוי? כרגע הנשיא טראמפ הכניס לתוך צו שאוסר על... הכניס את וואוי לרשימה השחורה. זה אומר חברות שאסור לסחור איתם. יש רשימה כזאת, ווואוי נכנסה. מה זה אומר? שכרגע וואוי לא יכולה להשתמש במוצרים האמריקאים. כמו גוגל, מערכת הפעלה, וכל האפליקציות שלה, כמו אינטל, קוואלקום ועוד הרבה חברות אחרות. זה כרגע מה שקרה ברשימה ובצו, ויכול להשתנות ככה מבחינת הנשיא טראמפ, אבל זה לא. אז אנשים ישר התחילו להגיב, אני מוכר את הוואוי שלי, אני... שטויות. עוד אל תמכרו, הכל יכול להשתנות. טראמפ המון מניע את אותו הבחירות ב-2020, הוא צריך להראות שהוא חזק. יכול להיות שהוא יתחלף ב-2020 ומישהו אחר יבוא, כמו שהיה לפניו, יותר וטרני, יגיעו להסכם עם הסינים, זאת אומרת, יש פה המון, המון מלחמות בנושא, אבל ישר לדקור את המכשיר, נו באמת. לטעמי האישית, עוד פעם, הדעה האישית שלי, אין בעיה לקנות כרגע מכשירי וואוי בארץ ובעולם, גם הסתובבנו פה בסין, אבל סין זה לא מדד, כי זה שוק מקומי, החנויות מלאות, יש הרבה חנויות של וואוי, הרבה קונים, גם יחסית, זה מדד אצבע, אבל גם יחסית, לחנויות אחרות, אז כך ש... פה כמובן זה לא נראה שמשפיע. גם ככה, דרך אגב, כל השירותים האמריקאים פה הם חסומים. זאת אומרת, אם תבואו לסין, אתם לא יכולים להשתמש בפייסבוק, באינסטגרם, בטוויטר, ביוטיוב, בוואטסאפ. זאת אומרת, ברגע שאתם על הרשת הסינית, אתם לא יכולים. זה חסום גם ככה. הם לא משתמשים באפליקציות. אז כל האפליקציות שהזכרתי, יש להם דברים אחרים, הם מקבילות לסינים. זאת אומרת, הסינים לא כל כך מתרגשים. הבעיה היא בעולמי, וואוי הרי רוצה לייצא ולמכור בעולם. שם יהיה לה טיפה יותר בעיה, אבל הנה אנחנו רואים, וכתבנו זה גם באתר, שהיא מנסה לבנות שוק חנות חליפית לאפליקציות, היא אולי, לא אולי, היא מפתחת מערכת הפעלה חליפית. עכשיו אני מזכיר לכם, במבחינת סלולר, וואוי היא היצרנית השנייה בגודלה בעולם. שנייה או שלישית, אני לא יודע איפה זה עומד היום. זה הרבה כוח, זה הרבה יכולות. רוצים מערכת הפעלה, נבנה מערכת הפעלה, ייקח לזמן, ייקח, אבל עדיין. זה נכון, זה מהווה לבעיה, אבל עוד לא יודעים מה קורה עם המכשירים הנוכחיים שמחרו. מה שמחרו כבר, אין עם זה בעיה. זה יעבוד ויקבל, וישרת אתכם נאמנה, לא תקבלו עדכוני גרסה עתידיים, כי לא ניתן. אבל מכשירים עתידיים, שם יותר הבעיה, ושם אנחנו צריכים לצפות ולראות מה קורה הלאה. במכשירים העתידיים של וואוי, איך הם התמודדו. אבל גם, אני מדבר היום, היום יוני 2019, מחר, מחתיים, הכל פה משתנה, כל הזמן משתנה, כי זה המון משחקי כוחות, אף אחד לא רוצה להיכנס למלחמה הזאת, יש פה הרבה כסף להסיד לשני הצדדים, אז אף אחד לא באמת רוצה את המלחמה הזאת. אבל מי כאן ולהגיד, די, אני... לא קונה וואוי, לא מסכים עם זה עדיין, אתם יכולים לקנות לטעמי האישי, אישי אירון, מהג'ירפה, אין עם זה בעיה, הכל עוד יכול להשתנות, לטובה ולרע דרך אגב, אז זה שיקולכם. עד כאן אלה היו החמש דקות שלי על וואוי ומלחמתיים הסינים ומלחמתיים האמריקאים ולהפך.
כי אני בסין, הנה אני בסין, סין, עד לסרטון הבא, נשתמע.